חיזבאללה עיראק. אוקיי. סבין טסה וילדיה עברו טראומה מטלטלת בשבעה באוקטובר. מחבלים הגיעו לביתם בנתיב העשרה, רצחו את האבא לנגד עיני ילדיו, דבר שהוא מתועד והוא חלק מסרטון הזוועות היה. סבין דוברת הצרפתית נמצאת במסע הסברה בפריז, היא התעמתה עם המגישים בטלוויזיה הצרפתית, כך זה נראה ונשמע. אמנואל מקרון, שף דה לטה, fera ultérieurement, c'est ce qu'il a dit, un temps mémoriel aussi aux victimes françaises des bombardements israéliens à Gaza. Donc il rendra hommage aussi à ceux qui sont morts à Gaza. Qu'est-ce que vous en dites? Vous savez quoi, j'ai pas envie de répondre. Parce que vraiment, vraiment, ce que vous faites là, c'est pas juste. Vous me mettez dans une situation que je dois m'expliquer pourquoi mon fils et mon mari et mon peuple a été assassiné. Qu'ils se prennent tous ensemble et sortent des frontières où on doit bombarder. On aurait pu jeter une bombe atomique et les effacer. Non, arrêtez s'il vous plaît. Écoutez, si c'est vous, cet interview, il est pour être pro-palestinien, je l'arrête immédiatement. On est les victimes, ok? On est en train de sauver le monde, vous ne le savez pas, mais c'est nous qu'on va sauver le monde. Merci. Et ces questions ne sont pas justes. Merci beaucoup. חד וחלק. On sauve le monde. אנחנו מצילים את העולם. מספיק להתפתל, ואנחנו חושבים שאם אנחנו נענה יפה ופה ושם, אנחנו נצבור נקודות. אנחנו צריכים להגיד את הדברים שלנו חד וחלק, וכל הכבוד לזה, לאומץ על הרעיון הזה. דיברתי איתה היום עם באטרף כבר, היא אומרת שהם כל כך... גם הוא לא נעים להגיד, שהוא דיבר שטויות. בתוך השאלות יש קונספציות ודיסאינפורמציה, בתוך השאלות. זה מאוד בולט. אתה עומד, ואני עוסק בהסברה הרבה מאוד שנים, אתה עומד מול הרבה מאוד בקהילה בינלאומית, שא' אין להם מושג ירוק באמת מה קורה פה. שתיים, הם חושבים שזה ההוטו והטוצי שנלחמים ביניהם, באיזה שני שבטים שנלחמים ביניהם, ושניהם אותו דבר פחות או יותר. אתה מגלה בורות, לא רק הטייה, כמובן שיש הרבה מאוד הטייה, אנטישמיות והכל, אבל גם בורות גדולה מאוד, שבגדול שני הצדדים האלה אותו דבר, נלחמים אחד בשני. זה הרבה בורות, זה הרבה מבורות. בדיוק, זה מה שאני אומר, הרבה מבורות. לאו דווקא הטייה, לאו דווקא מאג'נדה. לא, זה מה שאני אומר, מבורות. דעתי דבר כזה גם, זה לאו דווקא מאיזה אג'נדה מבורות נוראית, שחושבת שזהו, ואין הבחנה. הוא אמר שהם הופצצו שאנחנו הופצצנו את האזרחים הצרפתים. מקרון דיבר על האזרחים הצרפתים הישראלים שנטבחו בשבעה באוקטובר. כן, אז הם רואים את שני השבטים האלה שם חובטים אחד בשני, ואתה צריך להכניס את הדברים לאיזה קונטקסט של א' ב' מה קורה פה בכלל. אוקיי, אגב, הוטו וטוצי זה הוגדר כג'נוסייד. רצח עם, שם עם מצ'טות, אבל גם חמאס באו עם מצ'טות ביום הזה. רצית להעיר? כן, אני אומר שבדיוק מה שאמר עכשיו התיקאי בנושא הזה של... את יודעת, אתה מרועיין, למשל, לא יודע, אני יודע, BBC, טלוויזיה הודית, כל מיני דברים שיש לי לפעמים פה ושם. ואיכשהו המרעיין תמיד מכניס בתוך השאלה שלו את ההנחה המובלעת שאנחנו שמענו פה מהבחינה הזאת. מה שכאן יש, את אמרת שזה בורות. יש פה עוד משהו. תראי, אצל האנשים בעולם יש דיכוטומיה בין מחבלים לבין אוכלוסייה. הם לא מבינים מה זה המושג הזה מדינת טרור. אין להם בעצם את התפיסה שחלק ניכר מהמערכים של האוכלוסייה, הם בעצם תומכי לחימה של החמאס. הבעיה שלנו שהרבה מהמידע שיוצא מישראל ומתורגם לאנגלית, הוא מידע מאוד בעייתי למדינת ישראל. כי את יודעת, אפשר לקחת אותו ממקורות כאלה ואחרים. בדיוק. אז ישראל היא לא, אין לה... כלים משלה לתרגם את הדבר הזה, את האינפורמציה הזאת ולהציף בו, או שיש לה, וזה לא נעשה. אבל לא, אבל כלים פורמליים מתורגמים, הם גם עושים נזק למדינת ישראל. זה נורא, אתה מוצא את עצמך בקושי בלתי רגיל, להסביר מה זה בסופו של דבר אוכלוסייה ואזרחים, כשהם תומכי לחימה של טרור. זה באמת מאוד מאוד בעייתי. כן. רק משפט קטן, אני לא יודע אם המראיין כזה רדוד, כי אני יודע שאתה הולך לראיין מישהו, תלמד קצת על הנושא, כאילו נראה לי שהוא בא מעולם אחר, כאילו אין פה איזה אירוע ככה, אתה יודע שכל העולם מתעסק איתו, כי לפי השאלות שלו אין לו מושג, או שיש לו מושג, והוא רוצה לרצות את ה... אתה יודעת, הרי בצרפת יש לא מעט מוסלמים. מקרון אתמול נשא נאום מאוד מרגש, והוא אמר דברים מאוד משמעותיים בנאום שלו, וזה לא בדיוק לא מה שהמראיין אמר. ממש לא, אמר דבר. מקרון דיבר שזה האירוע האנטישמי הכי גדול במאה הזאת. נכון, נכון. וציין את הנטבחים הצרפתים שיש להם גם זה, הרי גם...
בקיצור, הוא לא הכין שיעורי בית. אני אומרת, לא תמיד זה מתוך אג'נדות. באמת, אני דווקא חושבת שזה מתוך...